מתכבדת להזמין את מייסד התנועה למען איכות השלטון בישראל והיושב ראש שלה, עורך הדין אליעד שרגא, לשאת את דבריו. אבירי איכות השלטון לשנת 2012, חברי נשיאות התנועה למען איכות השלטון בישראל, חברי הוועד המנהל, ההנהלה, הצוות, חברי התנועה העיקרים, חברי המכללה לאיכות השלטון, אורחים נכבדים, וכולם ערב טוב. ימים קודרים עוברים על שמי הציבוריות בישראל, ימים בהם נשיא מדינת ישראל מרצה את עונשו בכלא על עבירות מין, שר הבריאות, העבודה והרווחה לשעבר השתחרר לפני מספר חודשים מהכלא על עבירות של מרמה, הפרת אמונים ושוחד, ואילו שר האוצר לשעבר עומד להשתחרר בימים אלה מן הכלא, גם הוא יושב על עבירות גניבה בידי מנהל, מרמה והפרת אמונים. בין לבין הורשע ראש ממשלה לשעבר בישראל בעבירת הפרת אמונים ועל העבירות האחרות המיוחסות להוגש ערעור לבית המשפט העליון. כמו כן, רק היום לצערנו הרב הוגש כתב אישום כנגד שר החוץ לשעבר בעבירות של מרמה והפרת אמונים. ובתוך כך, עוד השבוע התבשרנו כי מפכ"ל משטרה לשעבר הורשע וכי כנגד רב ראשי לשעבר עומדים להגיש כתב אישום בעבירת קבלת דבר במרמה והפרת אמונים. ימים בהחלט מטרידים. ימים מטרידים מאוד. בהם הציבור, לצערנו הרב, נותן לשרים לשעבר בדמותם של דרעי, רמון והנגבי שהורשעו בפלילים לגיטימציה ציבורית, בעוד אלה עושים את דרכם בחזרה לשמי הפוליטיקה ולשורות ההנהגה בישראל. דרעי והנגבי מבחינתם משוכנעים כאבויים להיות שרים בממשלת ישראל וכי הם בלתם. והחמור מכל בסוגיה זו, שאף אחת מהמפלגות המתמודדות לא הצהירה שלא תשב עם אנשים מורשעים בפלילים באותה ממשלה. ימים רעים, כפי שאמרנו, בהם התבשרנו לצערנו כי הידרדרנו במדד השחיתות העולמי וכי הגענו כבר למקום ה-39, קרי, עומדים מצבים לפתחי שעריו של העולם השלישי, הישג די מפוקפק לכשעצמו. אין לי ספק כי זר לא היה נקלע לארצנו הקטנטונת, היה משוכנע כי הגיע לסדום ועמורה. השנה, אגב שבקרוב מאוד נחגוג את היום הולדת ה-23 של התנועה לאיכות השלטון בישראל, נוטה ולא נבוש כי השנה האחרונה הייתה קשה במיוחד התנועה. אין לאור העובדה כי טייקונים למיניהם אשר קצה נפשם בעבודת התנועה כנגד הריכוזיות, הפעילו את כלי התקשורת שלהם שאותם הם רכשו מכספי הפנסיות שלנו כנגד התנועה וכנגד ראשיה בכדי לעשות דה-לגיטימציה לפעילותם. ואין לאור העובדה כי נחסמו לנו שוב כתוצאה מהמאבק בריכוזיות נתיבי מימון לפעילות התנועה, דבר אשר הביא את התנועה לידי מצוקה תקציבית קשה מאוד. למדנו על בשרנו השנה דבר נוסף, כי חלק מהתורמים מוכנים לשלם את האגרה רק אם הם יכולים לקבל בעבורה את התמורה. משמע לפגוע בעצמאות התנועה, ואנחנו נאמנים לדרכנו, סירבנו גם לקבל את הכסף וגם את התנאים הנלווים לקבלתו. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת ולהודות מקרב לב לאותם תורמים אשר עומדים לימין התנועה בשעות הקשות הללו, תומכים ועוזרים ומחזקים את ידינו, אך יותר מכל מבקשים להישאר מאחורי הקלעים ובשום מחיר שלא להתערב בתהליך קבלת ההחלטות של התנועה. ועל כך תבוא על הברכה. במיוחד אני רוצה להכיר תודה מעומק לב בשמי ובשם התנועה למען איכות השלטון בישראל, למר מוריס קאן, אשר בצניעות, ביושרה ובהגינות אין קץ, עושה ופועל ומסייע ללא לאות וללא הרף בתמיכה בתנועה ובחיזוקה. תודה מוריס. עם ישראל חייב לך הרבה. במרכז פעילות התנועה השנה שמנו לנגד עינינו את המלחמה בריכוזיות. שנים נלחמה התנועה לאיכות השלטון בישראל בשחיתות ובכישלון השלטון הפוגעים הן במשילות בישראל והן בקופה הציבורית. אבל השנה הבנו כי ישנה חובה אסטרטגית לרכז מאמץ לטפל ולהילחם בתופעת הריכוזיות. ריכוזיות למעשה משמעה היא תחרותיות. שמשמעה העלאת יוקר המחיה בצורה דרמטית,
שמשמע פשיטה חוסר יכולת של ציבורים שלמים ורבים לגמור את החודש. והכל בגלל אותן פירמידות פיננסיות שמאמצות לתוכן מונופולים, דואופולים ואוליגופולים אשר עושקים את הכיס הציבורי, בכדי שהם יוכלו להחזיר את חובות הפירמידה ולממן את המשך פעילותה. השופט לואיס ברנדייס מבית המשפט העליון של ארצות הברית נהג לומר על הטייקונים כי הם שולטים בעם באמצעות כספו של העם. אין ספק שזאת תהיה הגדרה מדויקת מאוד ומאוד מציירת, כי רוב רובם של הטייקונים עושים את עונם, או יותר נכון לומר, מכסים את הפסדיהם מכספו של הציבור. בנוסף, הריכוזיות מביאה לכך כי כספי הפנסיה של הציבור אשר מושקעים באותן פירמידות שליטה, בגרעיני השליטה ובהחזקות הריאליות והפיננסיות מנוגדות העניינים, נמצאים בסכנה מתמדת ללא פיקוח נאות. הריכוזיות יוצרת מצב בו הציבור הפקיד את כל כספי עתידו בידי חבורה קטנה של שליטי הון, שמשקיעים את נכסי ואת חסכונות הציבור בכל מיני מיזמים המהווים הימורים פיננסיים, וכשאלה נכשלים, אותם שליטי הון דורשים בתוקף לבצע תספורות לאותם הכספים ולהחזיר רק חלק מזערי מהם לציבור. זאת בה בעת שהמערכת הפוליטית מסורסת ומשלטת על ידי אותם בעלי הון השולטים בה, בין השאר באמצעות ערוצי התקשורת שבשליטתם. והחמור מכל, שהרגולטורים שאמורים לפתח על כספי הציבור מוצאים את עצמם בסופו של יום לא פחות ולא יותר עובדים אצל אותם טייקונים ומשרתים את האינטרסים שלהם. ריכוזיות, גבירותיי ורבותיי, זאת תקלה אסטרטגית בסדר גודל לאומי, שכולי תקווה שוועדת הכלכלה אשר לפתחה הובאה הצעת חוק ממשלתית שאמורה להביא לידי שינוי המצב, תפעל מתוך אומץ ויושרה ותביא לתיקון המצב. אך אל מול הרע יש גם טוב. גל המחאה ששטף את הארץ לפני כשנה ומחצה הביא לכך שישנם התארגנויות פוליטיות חדשות רבות, דבר אשר נוטע תקוות ואופטימיות רבה, כי העם בישראל מבין שעתידו וגורלו נתונים בידיו, כי הציבור בישראל אינו ציבור אדיש אשר ניתן לרמוס את זכויותיו ללא תגובה, וכי גדל כאן ציבור מעורב ואכפתי. השנה גם המכללה לאיכות השלטון המשיכה במלוא המרץ והתנופה להפעיל את תוכניות האתיקה, האזרחות והמנהיגות בכל רחבי הארץ. בנוסף, המכללה לאיכות השלטון זכתה במכרז להכשרת צוערי נציבות שירות המדינה, שהם דור העתיד של עובדי השירות הציבורי במדינת ישראל, ועל כך כל לחי למכללה. בנוסף, קיים גם טוב, יפה וראוי במערכת השלטון בישראל. יחידים אלה נקבצו ובאו הערב להתכנס סביב שולחן אבירי איכות השלטון, אנשים ונשים המשרתים בקודש את הציבור בישראל, ואשר מוכיחים יום יום, שעה שעה, שניתן לעשות ולפעול גם אחרת. אנחנו כאן הערב בכדי להריע, להוקיר ולהצדיע להם. אני מבקש להודות לכל אחד ואחד מקבלי האותות בשם התנועה ובשם הציבור בישראל. ברוכים תהיו. בהזדמנות זאת ברצוני גם להודות לכל העושים במלאכה, לחברי ועדת האות על עבודתם המסורה, ליושב ראש הוועדה, כבוד המשנה לנשיאה בדימוס השופט מישאל חשין, לוועד המנהל, להנהלה, למתנדבים ולצוות התנועה על עבודתם המסורה במהלך השנה כולה. וכמובן למנכ"ל התנועה המסור אלי סולם ולמנכ"ל המכללה המסור והמפש דוקטור שחף גל על הכל. ערב טוב, מענה ומעורר השראה ועשייה לכולנו. תודה רבה.